name is Shira. I like to sing. למדתי להגיד רום, שזה חדר. איך אומרים קרנף? ריינו, משהו כזה, ריינו. close, door. I don't love, שזה אני לא אוהבת. ו-I love, שאני אוהבת. יש לי הרבה תחומי עניין, ואחד מהם זה אנגלית. אני אוהב לדבר אנגלית, ללמוד אנגלית. אני בעיקרון באתי לפה כדי לשפר את השפה, כדי ללמוד לדבר יותר שוטף, יותר בכלילות. אני חושב שזה חשוב ללמוד אנגלית כדי שאם אני אסע לחו"ל אני אדע להסתדר, וגם כי זה חשוב לדעת שפה וזה שפת אם של העולם. לפעמים אתה מבקר בארץ אחרת ואתה לא יודע את השפה שם, אתה לא יודע אנגלית. איך אתה תוכל להתקשר שם? איך? או לדוגמה, אם אני בעבודה ואני רוצה להרחיב את העסק שלי או משהו כזה, אני צריך לגשת לשאר העולם. מלמדים אותך פחות גרמר, מתייחסים יותר לדיבור. מדברים וצוחקים ביחד, והמורה משתתפת, ולא רק טוב, נו תפסיקו לצחוק או... למדתי על clothes, שזה אומר בגדים. הפעילות שאני הכי אוהב זה משחקים, כי גם איתה לומדים אנגלית. ביום הראשון אנחנו התחלקנו לקבוצות, וקיבלנו את המורה והתחלנו ללמוד. כל בוקר היא כותבת נושא ללוח, ואז במשך היום אנחנו לומדים עליו. זה פחות למידה, זה לומדים בדרכים אלטרנטיביות. אנחנו לוקחים חתיכות קרטון, והופכים אותם למין במה כזאת. הרקע אנחנו צובעים אותו, וכל אחד מחליט מה שהוא רוצה. הדבר הכי מוזר פה זה ישר כשנכנסים לא מרשים פה לדבר עברית. כל האנשים שבאים לעשות לנו דברים, כולם מדברים איתנו באנגלית. המורה שלנו ספציפית עושה אותנו לדבר מילים בעברית. זה לא שאסור, זה יותר רצוי. כי אני צריכה לשמור על המילים, כי אם אני לא אשמור עליהם, הם יברחו לי. בבית ספר כל פעם צריכים לשבת ולכתוב, אבל בקייטנה מדברים אנגלית או עושים דברים באנגלית. זה הרבה יותר נחמד ככה כשיש מורה שמבינה גם את הקושי. Very good.